בוא נחלוק דברים. גם לך. אוי, לא, לא, אסור למות, אסור, מתתי. רגע, רגע, אתה יכול לעשות את האינטרו, לא, לא, תעשה את האינטרו עוד פעם, תעשה את האינטרו עוד פעם, לא הייתי מוכן. שלום חברים וחברות, כאן אני מריה, ליטיאל, מפעל. מריה, אני רואה את השם שלך, אני רואה את השם שלך, אתה מולי בדיוק. אז אתה תיקח צ'ס, תרוץ אחריי. אוקיי. אז שלום, תגיד, רגע, רגע, בואו רק נעשה את ההתחלה שלי. בואו נעשה רק את ההתחלה שלי, מכותב משהו. אוקיי. טוב, יש לך, בטח. מישהו שאלו אותי אם יש לי אח שקוראים לו עידו, בטח. יש לי אח שקוראים לו עמוס. רק שידעו. וואט דה פאק, התחילו להרביץ. מה, כבר מישהו מת? אוקיי, לי יש דברים אדירים. אני רצתי מאחוריך, אני חושב, אני מקווה. לדובל צ'סט הזה ששם? אוקיי, אני בא. אל תיגע לי בצ'סטים! אני בא! אמא, תוריד, תנו! אני בא! טוב. קח כך נשק. וואי, כמה ארמור אחי. חכה, בוא נעשה רק את ההתחלה גם בשביל הערוץ שלי. אני אסול ארמור, אמא, בוא נעשה את ההתחלה רק לערוץ שלי. שלום כולם מנטל. אוי, יש כאן אנג! יש כאן אבטר, לראות אותו תחת. I will, and I will יהנה מזה. Give me push. אני לא יכול, אני רודף אחרי האבטר. אוי! אתה הרבצת לי. יא, תולשים את הביצה, קדימה. הוא חוזר! הטיפש חוזר. איפה? הוא מת? גאצ'ה! אתה מנסה להתחבא, אנג! אנג מנסה להתחבא, מתת? כל הכבוד! הוא מת? אוי. בוא נחלוק דברים. גם לך. אוי, לא, לא, אסור למות, אסור, מתתי. היה לי כל כך הרבה דברים. ואפילו לא, אפילו לא עשיתי פתיח לערוץ שלי. עבר כל כך הרבה. אוקיי, תקשיב, בוא נעשה פתיח לערוץ שלי. אני אומר שלום כולם מנטל, ואתה אומר שלום כולם ואת השם שלך, כמו בי. בעצם כבר עשינו את זה קודם. אוי, פתח את האינטרנט, למה פתח את האינטרנט? שוק למינטל. מרביצים. מרביצים לי ולא אכפת לי. I don't give a shit. יש לי חרב, מה תעשה? אוקיי, לא משנה. פיקאצ'ו, תמות, מה תעשה? מתתי. וואי, אחי. ספיישל פיילים. אחי, ספיישל פיילים. תודה על 250. פייה. מיידלה. זה גם לא הולך לעלות, נכון? קאט. אוקיי. חכה, תעשה את זה עוד פעם, לא הייתי מוכן, די. אז מה קורה, חברים וחברות, אני אומר על איטיטל, תמחאו לו מחיאות כפיים. כן. של 250. כן, תודה. האמת, זה באמת מרגש אותי. מריאל, מה עושים מאחוריך? כן. אוקיי, אז מצטער, אתה יודע מה, אני הולך לשלב את כל הדברים שהיו קודם. רציתי לעשות טרול עליך ולהגיד לך שאני לא הולך להעלות את זה, אבל בכל זאת להעלות את זה. אבל אני הולך להעלות את זה, אם הבנתם מה אמרתי בכלל. אני בקיצור, אני הולך לצרף את כל הדברים שהיו קודם, אז אני עשיתי פעמיים אינטרו, אז אני לא צריך את זה בשיט. תמות, ביץ'. לא צריך. למה יש כאן את ההומו הזה? תיכנס בו. תיכנס בו כלב עם כיפה. תשסה את עצמך. אוקיי. יש לי... חברים, תקשיבו. כן. אני וטל התקבלנו לשרת איתי בנאדיה. בן זונה. למה עשית את זה? מישהו הסכים לך? אוקיי, סליחה, תדבר. אוקיי, הרגתי אותו בשבילך. אני ונועם, השותף החדש. אז אנחנו... יש לך שותף חדש לערוץ? סליחה, תמשיך לדבר. תפסיק לתקע אותי. אני אתקע לך כמה שבא לי. אז קיצר, אז אני ונועם התחלנו לאסוף דיימנדס וזה. סליחה.
כל כמה זמן צריך לעשות קולות כאלה, סליחה, זה בתקציב שלי. כל פעם שתגיד משהו אני אעשה פיפ, ואז כל... ואז זה ישמע כאילו זיינתי אותך. ישמעו את זה במורס. אוקיי, סבבה, תעשה מה שאתה רוצה. תמשיך לדבר. כמו ששמעתם, טל אמר שאני אשסה, כאילו שהוא ישסה בי, זה משהו מהשרת, שכאילו... כן, המאפיה. המאפיה. לא, העליתי כבר פרק, העליתי כבר את הפרק הזה, צילמתי את זה בלי שאתה מידע. מה? אני ארביץ לך. רגע, אני הייתי... כן, היית ו... יצאתי שם פר... זה לא יצא מצחיק כמו שחשבתי שזה יצא. היי, מריו. אח של מריאל. אח של מריאל חוטף קפת שטות ממריאל. איזה אח נחמד. אמן. כיפה. נצייר על הרעש מאחורה. אח שלי שלא קוראים לו עידו, תומר. אם אתה רואה את זה, קוראים לו עמוס. שתוק את הפה, עמוס, לאף אחד לא באמת אכפת. עמוס, עמוס, מרונוס. מה זה אחמד? אחמד. אין שם כזה, יש אמג'ד ויש אבו. אז אני שילבתי את זה, אוקיי? מה תעשה? מה תעשה? לא יכול לעשות כלום נגדי. אני חזק. אני חזק מדי, אני 1.89 מטר. 1.89 מטר. יאללה, בואו נראה, בואו נראה. דאת' מאץ'. ואני לא שמתי לב בכלל שאני משחק. אני עם עוד שני אנשים, אחד מהם דזמונד סורד, ואני לא שמתי לב בכלל שאני משחק. הם מתים. הם מתים, המניאקים. זונה! מתתי. וואו, עשינו שלושה משחקים שיש תקעת. אני הולך להעלות את זה. אוקיי, אנחנו נחזור לכם. שלום לכולם, אינטל. סליחה, אני פשוט מדבר עכשיו בסקייפ. תהי כבר חופר. כן, אז אני עם אריאל עוד פעם. בעצם אני משלב את הקטעים, אני כל הזמן שוכח את זה. קודם הגעתי לדאת' מאץ' בלי לדעת בכלל שהגעתי לדאת' מאץ', אני לא ידעתי בכלל שהגעתי לדאת' מאץ', אלא גם הגעתי לדאת' מאץ'. בסדר, הבנו, דאת' מאץ'. אני בא באחוריך. דאת' מאץ'! יש לי משהו בשבילך. אבל יש לי גם משהו בשביל הליידה הזאת שהולכת למות. ליידה. כל שתיים מפילים אותי מאותו מקום. מה תדע? כן! אבל זיינתי מישהו. יש ילדים קטנים בבית. אני כבר כך הולך לבוא בזה. לא, עוד שנייה, הורדתי את הניצחון. טוב, אתה רוצה שאני אצא? או שאני אמשיך? תמשיך. זה אומר כן? או שזה אומר בטח? הזונה, אתה לא מבין מאיפה זה בא לו. אתה כושי, יו יו, אתה כושי, יו יו, מהשן את הוויד, מהשן. אוי, שיש לו חרב מסדאון. יש לזונה הקטן חרב מסדאון. יש לזונה הקטן חרב... מתתי. ספיישל פיילים עם אריאל לקילר. אנחנו נחזור לכם. אני לידך, ביץ'. אוקיי, פעם ראשונה שהתחלתי לצלם מפניך. וואי. אז מה קורה אנשים על השטן עם אריאל? אנחנו בסרטון חדש עם... אתה לידי. תסתכל, רגע, תעשה קדיש, תעשה כזה ככה עם הראש. אוקיי. אני כרגיל ארצי. עושה לך את זה. כן. אוקיי, לאיפה הולכים? לוקחים צ'סט והולכים לנדר שם. יש לך כאילו תוכנה. אוי, התחלנו ולא שמתי לב בכלל. אני רץ לנדר. אוקיי, רוץ. רגע, אל תיקח את הצ'סט פה, אל תיקח את הצ'סט. לקחתי, מה תעשה? מה תעשה? יפילו אותך עכשיו. לא נכון. זה מין כזה, יש שם טבע, מאחורי הזה. I put my rose in the air sometimes saying ayo baby let's go and we can dance and dance. אתה צריך גס דה, סימן שאלה. אדה דה דה דה, אין לי כתה. לא, יש לי כעסה. תמצוץ לאמא שלך. מה? אוי, יש שם מישהו, יש שם מישהו עם שיריון, יש שם מישהו עם שיריון טוב. אין לי כתה. הוא מפחיד אותי. הוא לא בא, הכל בסדר, הוא לא בא. קדם. בוא. וואי, למה הוא כזה בשיט? קח כלי מלחמה. יש. אני אוהב כלים. במיוחד שאפשר... ואת הכלי שלך. אני לא מצליח. כן, למה איך אני מתעסק איתו? אין הזה של הדאת' מאץ'. לא ידעתי. של הקיט. איזה אדיר! לא ידעתי שאפשר לעשות את זה? שכאילו רואים את זה? איזה סוואג! איפה אתה... הנה אתה. באיזה 100 אתה חי? מה זה 100? בזמני אומרים עשור. לא 100.
באיזה שנה אתה חי? שנת הטרפפוי. אפילו בשנה שאני חי לא אומרים טרפפוי, זה כל כך מיושן. אתה יודע מה, אני צריך אוכל אז אני אקח את זה. אני לא הולך אפילו לשאול אותך אם יש לך אוכל, אבל יש לך אוכל? איך עם גשר? וואו, אני כל כך לא שם לב מה הולך במפה הזאת. אני לא שם לב, אני לא מרוכה הזאת פעם, אני מרגיש כאילו אני נורופן, ילדים. נורופן זה סם, אל תיקחו את זה ילדים. מתי נורופן זה סם? מאז שאני אמרתי שזה, דע, אני יוטיובר מצליח, אני יכול להגיד מה שבא לי, ואין לך זכות לחלוק עליי. שמה, יש לי 48 חצים, ושתי קשתות. ביש, יש לי שתי חצים, שיש חצים. יש לך אוכל? יש לך אוכל להביא לי? יש לי אוכל לא להביא לך. תודה. אני חוזר לב... לא חוזר, אני הולך לבית הרגיל שבדרך כלל הולכים אליו כפרה. אוקיי, שלך בוקר. יש שם מישהו! יש שם מישהו! אני לא רוצה איך לראות. תחזור! היי, הוא הפליק לי! הוא הפליק לי! אני ארסת לי הריצה! אך! ביי. וואטה, פאק, אתה עשית הרגע. אתה עשית... אתה חייב לעשות את הפלקת לחבר שלי. מה אתה עושה? סליחה. אוקיי, אני גם לא מעלה את זה. גם את זה אתה לא מעלה? יא. טוב, אני בינתיים אצלם כבר 11 דקות. טוב, אני אפסיק. אוקיי, גם ראשון אנחנו הולכים לצלם? אז בינתיים אני אפסיק. טוב! כן. ועוד מעט נועה מצטרף. שיתף החדש. קטוצים. יא. אוקיי. שיעמוד לנו עד שנמות. כן, זה נועם, אני לא רואה, הוא גם... מה זה... מריאל? מה? רגע, אתה בין את הסרטון? כן. אבל זה כל כך... רגע, לאיפה הולכים? איפה אתה? איפה אתה? לאותו מקום, לאותו מקום. מריאל, אני לא בטוח לאיפה הולכים, מריאל. אני נשארתי ליד הספאון. אז רגע, אני... כותבים לנו, כותבים לי ברצח. אה, עכשיו מרביצים לי ברצח. איה, תעזוב אותי! תעזוב אותי, ילד אנס. אני מנסה לשנסו אותך כבר. כמעט. נתתי מישהו בוסט. אני עדיין באמצע, אני מסתובב פה, הוגה צ'קה, הוגה צ'קה. מישהו עודף אחרי? לא. אוקיי, אני בא לנוס מישהו. יש. הלוואי שזה יהיה אני. היום, זה לא באמת שיעור. הנה אתה! הנה אתה חיבוקי, בא עם אחרי 50, תקוף אותו, צא, צא מריאל. תשסה אותו בה, תשסה את עצמך. כן, זה... מאפיה! אוקיי, אוקיי. וואוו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 
פעם לא קשור בדיוק מאחוז המעשיות. אז איתנו יש את מריאל, דה קילר, אר-אס, סוואג, ונום, שיקסטין, אנד פרגננט, יוניברס, פילמס, אייל, דב אייל. תגיד, יש אותך ביותר מפגר? רק ביום יכול. עכשיו יום שישי, דרך אגב, יום שבת. יום שבת, דרך אגב, כאילו למישהו זה אכפת שהיה יום שבת. כן, כי אני לא שומר שבת, זה חשוב. אתה שומר שבת? אני רואה שלא, טיפול. לא, למה? וואי, עוד שנייה נפלתי בתוך לא, המים. וואי! תן לי לקפוץ. שואל לכם, כאן אקסטרים. אקסטרים 2014. אנחנו הולכים לעשות את הקפיצה של החיים, תודה על החץ שלנו. האם אתם מוכנים, אתה מצלם את זה? עירית, אם את רואה את זה, חולה עלייך, רוצה... אני מודה, תודה.
אל, זה התיבה שלי. זאת התיבה שלי שלא תעזירית. You fucking whore. לך למים, תתבע. רגע, יש לי בשבילך ארמור. באים לפותים, אני אזיין אותם. תשאר פה. בתחת. היי, שריון, אני אוהב את זה. I like it. What the fuck happened here? What the fuck? Man, הם שלושה. הם שלושה, אבל הם כאילו תוקפים מישהו. כאילו. בוא לפה, תחזור. לא, לזיין. מה אתה יודע? עכשיו לקחת את הדברים בלי שהם יראו. אני לא בטוח אם הם באים, מצטערים, לא רואים כלום. לקחת את הכל. Oh, God, you motherfucker. Oh, man, oh. Oh, זה מרגיש טוב. Oh, זה מרגיש. אני בא. הנה. תעשה להם פק. אל תתקרב אליו כפרה, אני די בטוח שזה ידחוף אותם אליך. אוי, יש שם אחד משלוש חיים. מה, מת. לא. מתת? אל תגיד שמתת. לא, אני אשמת. אוקיי, אני בא. יו, אני שתלבות. שמי סעד. יריתי בו, אל תתקרב אליו. אני לבוא חצי. אל תתקרב אליו. אתה בא. אני דחפתי אותו אליך, אני מבין. I fucking hate you. אם אתה תגיד את זה באנגלית זה לא יעזור לך. אז אני מזדיין שונא אותך. מזדיין שונא אותך? מזרגג. אין לי חצי. אני לא מגיע לו. אם אתה לא אונס אותו, יש לך סטונסורד. אל תדאג, אני... יש לי סטונסורד. תן לי שנייה לסדר את כל הדברים. אם אתה מסדר לי באמצע דאת'מאץ', אני אסדר לך את הפנים מחדש. די צריך, אני בלי להגע... בלי, אתה יודע, אני חתיך מדי, אז עדיף שתעשה את זה. אתה שחור. אני לא שחור, אני שחרחר. אני קושון. הוא מת. מה תעשה? אוקיי. לא, אני רוצה לבוא לקחת את הדברים, אין לי אוכל. אין לי חיים. יש כאן סליים. למה יש כאן סליים? Why is there a slime? אני מרביץ לסליים. לך פה סליים. אוי, התחיל! אוי, התחיל ולא שמתי לב! אוי, התחיל! מתתי. טוב, את זה אני מעלה. אוקיי, אני חושב שכאן זה גם יהיה הסוף של הפרק שלי, או שאתה רוצה... בואו נעשה משחק אחרון מזה. אוקיי. אז סובבים לי מבק. ניגה. מה קורה, אנשים ונשות זה אני מעלה? אוה! עכשיו התחלתי בדיוק לצלם אנשים ואנשות! כן, למה אתה אומר את זה? היי, פואטה. אוקיי, מתחיל, אתה מוכן? לא, רגע, לאיפה הולכים? אני לא ממש... יא, קבוצה ישראלים. אם אתה לא ראיתי מה הוא כתב קבוצה ישראל. I got stuff. אוקיי, לאיפה הולכים? איה. הנה, לא זה לא. I kill someone. רגע, אני אחפש אותך. I get a kill. Gotcha, bitch. קקטוס. Suck my dick. יואו, הפרה הזאת מעצבנת אותי, סתם מרביצה. פרה, תמותי, אני דרך אגב עדיין בספאון. פרה אחת, אוי, קקטוס. אתה תם יום הזיכרון. אני חי. ועכשיו, רגע, אם יש לכם את המצלם. אני עם בנדי קנדי קאם. אז רוצה להגיד ביי? ביי חבר. אתה רוצה לה. אוקיי, איתי היה מריאל, איך רואים את הערוץ שלך בבקשה? יואו. מה שישי, ויכולו לשם, סליחה, איזה... איך רואים לערוץ שלך? Your Gamers? אייל, אוקיי. יו גיימרס אייל, בוא נתן גם פרטים, נעשה קידום ערוצים, כי אנחנו כאלה סוואגניבים. סתם, ספר, מה פתאום, יש לי ערוץ ענק. סתם, בשבילי זה הרבה, בשבילי זה באמת הרבה, 250. אבל גם, דרך אגב, כמה יש לך 150 זה גם מלא.
גם 102. אני לא אומר את זה בצחוק, אני באמת חושב שזה גדול. כמו הזין שלי. סתם, אני צוחק כפי... יש פה יוטיובר! אני צוחק כפי זין קטן. כמה עשה שום מי? מי? יוטיוברית! איפה? איפה? לא יודע, היא נכנסה למשחק פשוט. היא סינית. אוקיי, אז אני אגיד ביי, להתראות לכולם, אני טל. תגיד להתראות לכולם, מה את השם שלך? אם אהבת את הסרטון, תרוץ לעשות לייק. אתה צריך עכשיו, צריך להגיד, אם אתם עוד לא, אם אתם רוצים ל... אם אתם עוד לא נרשמתם לערוץ, תעשו סאב, תגיד את זה. אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, תעשו לי סאב, ואם נרשמתם לערוץ של טל, תעשו לו די סאב. אנסאב, ו... טוב, באמת, אותו דבר. תעשה לי די סאב ואן לייק. אם אתם עוד לא נשאר לערוץ ואתם... לא, אם אתם רוצים להגיב לסרטון לערוץ של כאן, אתם מוזמנים לכתוב תגובה. אם אתם רוצים להגיב לסרטון או סתם כדי להראות שאתם כאן, אתם מוזמנים לכתוב תגובה. אז להתראות גם הייתי טל. איתי הייתה, איתי היה מר ליד הקיל. מה היה דחילה? אני מדבר מהר. אז נפגש בפרק הבא של בלי צבא לגיימר. תיגע בי. יאללה ביי.